להפסיק את הגזרה, לא מעניין אותו אנשים, לא מעניין אותו הכלבים. הוא יודע לערוך חיפוש גם על בני אדם, זו הסיבה. כי יושבים שם. מי שמצא טלפון מתבקש להביא אותו לתקליטייה, מי שמצא טלפון מתבקש להביא אותו לתקליטייה. אנחנו לא מתייחסים למהירות שהכלב שורק את השטח, אלא ביסודיות הוא עושה את זה. אנחנו רוצים שהכלב יחסה את כל ניסה לבדוק עם המפתחות שם, זה לא שם. בוקר טוב, מי שמצא פלאפון מתבקש צבע אפור, מתבקש להביא אותו לדי-ג'יי. מי שמצא פלאפון מתבקש להביא אותו לבמה. תודה. בודק כל פיסת קרקע, כי לפעמים חצי מטר מתחת לאדמה, היינו עד ביסודיות. אוקיי.